כאן ממרכז זיהול התנועה הלאומי של חברת נתיבי ישראל, בו אני נמצא. אנו רואים מהבוקר ירידה דרסטית במספר הרכבים הנוסעים על הכבישים שלנו, מרבית הכבישים הבין עירוניים. זאת בעצם תולדה של ההנחיות החדשות אשר נכנסו הבוקר לתוקפן, המבקשות מהאזרחים בעצם לא להגיע למקום עבודתם, אלא רק מקומות חיוניים. אותו דבר בעצם מייצר מצב שבו אנחנו רואים מהירות נסיעה אשר בעבר הייתה מהירות של 30 קמ"ש, מגיעה עד פי שלושה למהירות של 90 קמ"ש. זאת בעצם תולדה של כמות האנשים כמובן שנשארו בבתיהם.